מירב, את יודעת מה הבעיה? הכל אצלך פוליטי. פנינה, אני אגיד לך את זה כאן בוועדה שוב ושוב ושוב. זה פוליטי. זה האימא והאבא של הפוליטי. לא אמרתי שזה לא פוליטי, זה קשור לסדרי עדיפויות. זה קישור לתפיסת עולם של כן שוויון או לא שוויון. אם את לא מאמינה בשוויון, אם אתה לא מאמין בשוויון, אתה לעולם לא תטפל בדברים האלה. ושוויון הוא לצערי בישראל היום הדבר הכי פוליטי שיש. ומי שלא ייאבק ותיאבק למען שוויון, לעולם לא תצליח להתמודד עם רצח ואלימות. תודה. אני רק אומר, מירב, אני ואת חלוקות בתפיסותינו, כי אני חושבת שגם את מבינה שנשים שנרצחות הן יכולות לבוא ממגזר דתי, מגזר חילוני, ימניות, שמאלניות, רק שנייה, לא הפרעתי לך, אני הקשבתי לדברייך. והפרעתי לך. אני לא אקח את זה שזה כל הזמן שהימין מפקיר נשים והשמאל ממש מחבק את הנשים. אני לא אלך על זה שאת באה ואת אומרת מזלזלת בכבוד אישה בת מלך פנימה, כשזה בעצם כל החיות של נשים דתיות, ואני כמי שגדלה באולפנה וכמי שגדלה בבית דתי, ואני אומרת לך שנשים פמיניסטיות לא אצבע את זה כאילו במגזר הדתי של כל המגזר הדתי יש איזה מותר. לא. ואני אומרת לך, בתוך הימין יש אנשים שלצערי הפכו להיות פחדנים, אבל הם יודעים טוב מאוד מה צריך לעשות.